נוכרי הגיע אל הלל הזקן ואמר לו, למדני את כל התורה על רגל אחת. הלל הזקן ענה לו, מה דסני עלך לחברך לא תעבד, זוהי כל התורה כולה, ואידך פירושה זיל גמור. בא גוי אצל גדול הדור, גדול חכמי ישראל, והוא אומר לו, למד אותי את כל התורה כולה על רגל אחת. זאת אומרת, הוא רוצה לגמור עכשיו תוך דקות ספורות את לימוד התורה כולה ולצאת עם תעודה. מה ענה לו? מה ששנוי עליך לא תעשה לחברך. זוהי כל התורה כולה. באמת זוהי כל התורה כולה? איזה מין תשובה זאת? בהשאר הוא אומר לו, זה פירוש, לך ותלמד. מדהים, איך ייתכן? הוא אמר לו, אני אתן לך מפתח. עם המפתח הזה תגיע לקיום כל התורה כולה. אם תשתמש במה שאמרתי לך, לכל התורה כולה וקיומה תגיע. בואו נלמד. יש שתי תכונות יסוד בנפשו של אדם. אחת נקראת אנוכיות, אגואיזם, או מה שנקרא בלשון חכמים, כוח הנטילה. אדם יש לו כוח הנטילה, הוא כל הזמן רוצה לשייך ולחבר דברים אליו. ראו ילד קטן, בן 3 שנים כבר, אומר, זה שלי, כל חפץ, כל דבר שלו, הכל סביב עצמו. האני זה המרכז, והכל אליו. למי שיש את כוח הנטילה, הוא לא בוחן דברים בצורה אובייקטיבית. הוא לא מסתכל אם יש תועלת או נזק, הוא מסתכל רק מנקודת מבט אנוכית אישית, מה יוצא לי מזה? זה כוח הנטילה. יש כוח הנתינה. יש אדם שמסתכל על העולם כאפשרות שהוא יוכל לתרום לכל העולם כולו. ובוודאי בדברים שהוא בקי בהם, מוכשר. ובוודאי ובוודאי אם יש לו אחריות גם עליהם. אדם כזה רוצה לתת ולתת ולתת. כוח הנתינה לא מסתכל מבחינה סובייקטיבית אלא אובייקטיבית. הוא מסתכל על כל דבר, מה התועלת ומה הנזק. אם יש תועלת, הוא הולך ותורם את חלקו לטובת התועלת. אם יש נזק, אז הוא בעצמו משתדל להסיר את הנזק. מעטים ובודדים האנשים שכל כולם זה רק לתת, לתת, לתת לחברה, לאחרים, לסביבה וכו'. אתה מסתכל על אדם כשווה מולך, כמו שאתה לא רוצה שיסתכלו עליך, אל תסתכל עליך, רק טוב, רק טוב. אם תתחיל כך ותתאמן, תתאמן, זה קשה, אז זה כמו שריר. אם אתה מתאמן ומתחזק, הוא נהיה אלסטי והוא יגיב כמו שצריך. אם תתאמן בדבר הזה, אז גם אתה תתחזק בזה, המבט שלך על החיים, על האחרים, יהיה שווה, כולם נבראו בצלם, כולם שווים, וככה בעזרת השם תוכל לבוא לקיים כל התורה כולה. תהיה פחות קוטר, לא לקטר על כל דבר. מגיע לי, לא נתנו לי, למה הוא, למה אני לא, למה הוא קודם? לא, כל הזמן למה? מגיע לו, מגיע לו, מגיע לו. לא תהיה עצבני. כי אם אתה מבין שלא מגיע לך ואף אחד לא חייב לך, לא תהיה עצבני. מי עצבני? אחד שחושב שמגיע לו, חייבים לו. בשביל מה לך עומס? בצדק תשפוט עמיתיך. אם היה שופט כל אחד בצדק, לוקח את החיים בקלות, לא היה בא לידי
כעס. ככה אנשים סובלים.